מצאתי את הכדור הזה סוף סוף. זרוק את הכדור. וואו אחי, תרגיע. איך ידעת על הכדור? על מה אתה מדבר? אני סתם אוספן גרוטאות. אתה בא איתנו. לאן? רוניון ירצה לדבר איתך. מה שמך? פיטר? בוא אחריי. ייתכן שאתה מכיר אותי בשם אחר. אה? סטארלורד. מי? בחייך, סטארלורד. מי? אוף, סטארלורד. אה? די כבר, אני סטארלורד, נמאס לי מזה. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, איתכם שוב איגל מאיגל סמט טויס, והיום הרגע הזה הגיע ואני מתחיל את הקו של הגרוט, הקו של הגארדיאנס אוף דה גלקסי, קו שומרי הגלקסיה. זהו קו של בילד פיגר, בניית דמות, כל דמות מתוך ששת הדמויות שיש לי בעצם מחזיקה חלק של גרוט המדהים. אז יהיה מגניב, אחרי כל ששת הסיכורים האלה יהיה סיכור שביעי, הסיכור של גרוט. אז היום אני מציג לכם את סטארלורד. מי? סטארלורד. מי? סטארלורד. אני מסתם עליי כולכם. חכו שיצא מהריזה הזאת. די עם זה כבר, זה בדיחה לא מצחיקה. טוב, אנחנו יודעים מי אתה, אתה יכול להירגע. אני בטוח שמי שראה את הסיכורים שעשיתי על הקפטן אמריקה ווינטר סולג'ר כשבניתי את המנדרואיד, ראיתם שהריזות היו בדיוק אותו דבר כמו הריזות האלה. זה כי זה שייך למרוול לג'נדס, והם מקפידים עכשיו על האריזות האלה. פעם היו אריזות מרובעות, היום הולכים אריזות קצת יותר מוגלות פה, שזה נותן להם סוג של ייחודיות מסוימת. אני חושב שאנחנו נחשוף בעצם בכל אחד מטבעות ממש להתייחס לאריזה, מעבר למה שאני אגיד עכשיו. אריזה טובה לאספנים, אני מאוד אוהב את האריזות האלה. קודם כל זה עומד בפני עצמו, אפשר לתלות את זה למי שרוצה. כתוב לנו כאן שזה Guardians of the Galaxy Build a Figure Collection Groot, ואנחנו מדברים פה על סטארלורד. בניגוד לקו הקודם ששם תמיד את התמונה של קפטן אמריקה, בקו הזה לכל אחד מהדמויות יש בעצם את האילוסטרציה שלו, ופה אנחנו יכולים לראות שאנחנו מדברים פה על סטארלורד. מאחורה, מה אנחנו רואים? קודם כל, ומשהו מוזר שכבר שמתי לב, אנחנו רואים את הדמות של הסטארלורד כפי שאמור להיראות, נכון? מחוץ לאריזה, רואים שזה בעצם הדמות, שזה פלסטיק. אבל שימו לב, משהו ששמתי לב לגמרי במקרה, אתם רואים שיש פה ציר מותן כזה, זאת אומרת המעיל עצמו בעצם זה חתיכת פלסטיק וזה כנראה גומי או משהו, ואז אפשר להזיז את כל המותן, כאשר בפועל בדמות אם אתם רואים אין כזה דבר, ישנו מעיל שלם שהוא מן סוג של גומי לאורך כל הגוף, שאגב אני מעדיף את הגרסה הזאת. סתם שמתי לב למשהו. עכשיו מה עוד אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את גרוט קטנצ'יק פה, אבל הוא יהיה די גדול בסוף, את המספרי החלקים וכל אחת מהדמויות עם איזה חלק היא מגיעה. יש לי כבר את כולם, אז אתם יכולים לצפות אחד אחד לכולם. בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיכום. להלן פיטר קוויל, הלו הוא סטארלורד, מחוץ לאריזה, והוא... מי הוא בכלל? סטארלורד. מי? סטארלורד. סתם, מזווית ראשונה הוא נראה לא רע בכלל, עם לא מעט בעיות שראיתי, אבל תכף נגיע לזה. אני רוצה קודם כל לספר לכם מי זה סטארלורד. פיטר קוויל, הידוע גם בשם סטארלורד, הופיע לראשונה בקומיקס בשנת 1976. הוא בן של אף חייזר ואם אנושית. הוא נולד בזמן תופעה מאוד מעניינת, בה כל כוכבי הלכת היו מאושרים אחד לשני. הוא גדל עם אמא שלו בלבד, אשר נהרגה על ידי חייזר כשפיטר היה בן 11. הוא הושם בבית יתומים, אך ברח משם, ובסופו של דבר הגיע לנאסה והתאמן להיות אסטרונאוט. ישות חייזרית בשם Master of the Sun הגיעה לתחנת החלל בפיטר שהה בכדי לגייס מישהו למשטרה האינטרגלקטית. פיטר התנדב, אך נדחה שלא בצדק, ומישהו אחר נבחר. פיטר זעם ונדרש לחזור לכדור הארץ בכדי להשתחרר עם עוד קלון. הוא גנב ספינה קטנה והצטרף למשטרה בכל זאת במטרה למצוא את האחראי לרצח אמו, אשר בסופו של דבר הוא הצליח לעשות. בשלב זה גם התגלתה העובדה המעניינת שאביו הוא קיסר שהתאהב באמו כאשר התרסק עם החללית שלו מכדור הארץ. זה ההיסטוריה שלו מבחינת הקומיקס. בסרט ההיסטוריה של סטארלורד טיפ טיפה שונתה, אבל זה די דומה, ואני חייב לציין, השחקן שגילם אותו זה קריס פראט, ועושה עבודה מצוינת. בסרט אמו מתה מסרטן והוא נכתב על ידי ינדו והפיראטים שלו. הוא גדל לחיי פשע. עם הזמן הסיפור מסתבך עקב מציאת אחת מאבני האינפיניטי אשר מגיעים לידי רונין המאשים שמנסה להשמיד את העולם. פיטר חובר ונהיה המפקד של צוות שומרי הגלקסיה במטרה לעצור את רונן וטאנוס. זהו פחות או יותר ההיסטוריה של פיטר קוויל, הלו הוא סטארלורד. בואו נעבור סוף סוף על הדמות החמודה הזאת.
נתחיל כמובן עם הדמיון, אנחנו מדברים פה על גרסת המסכה, אז בהחלט הדמיון הוא מטורף, טוב מאוד עשו את זה, ומה שאני מאוד אוהב קודם כל, שאנחנו רואים שהשיער אפילו בולט קצת החוצה, הוא נפוח מחוץ למסכה, כמו שזה יהיה אצל בן אדם נורמלי, ולא כאילו עגול ממשיך את זה. ויש פה שילוב שלא מהצבעים, אנחנו רואים פה זהב, אדום, כסוף, והכל צבוע, יחסית לא רע, בלי בריחות, בלי שום דבר, שזה טוב, המסכה עצמה, וצבע שחור גלוסי, ועוד משהו חמוד פה מאחורה, אנחנו רואים שהשיער עולה גם מתחת למסכה. מי שלא יודע, אם המסכה הזאת יכול להיות בחלל, סוג של לנשום דרכה. דבר שני, אני מאוד אוהב שהם נתנו לנו בעצם את התיק שלו. יש כאלה שאתם קוראים לזה man purse. תיק נשים של גברים, משהו בסגנון כזה. ואני חושב שהוא דווקא לא רע, אמנם הוא בצבע אחד ויכלו טיפה להשקיע בו קצת יותר, אבל מבחינת הפירוט שלו הוא נראה כפי שאמור להיות, ואנחנו רואים פה שהם השקיעו אכן באבזם הזהב שלו, שנראה לא רע בכלל. מה שכן, אם זה יושב טיפה יותר טוב, יכל להיות יותר טוב. אבל סך הכל זה חומר גמיש שאפשר לסדר את זה קצת. המעיל שלו זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. קודם כל נתחיל מהצביעה, הוא אמנם בצבע בורדו, אבל יש לו הרבה מאוד שטיפות שחורות פה, הוא נראה מלוכלך, הוא נראה משומש, וזה מאוד יפה לדעתי, ובאמת הרבה יותר טוב ממה שהם ציירו לנו קודם כל מאחורי האריזה, כפי שראיתם, שכאילו החלק הזה הוא פלסטיק, ורק החלק הזה הוא גומי. אני חושב שזה טוב מאוד שזה ככה. אמנם ניתן כנראה להוריד את המעיל, אבל זאת תהיה טעות ענקית, ולמה? כי המעיל בצבע בורדו וגם הידיים שלו בצבע בורדו, אבל בניגוד למעיל שניתן להסיר אותו את הידיים, אתם לא יכולים להסיר, ואם נוריד את המעיל יהיה לו חולצה אפורה עם ידיים בורדו, שזה פשוט לא יראה יפה, אז לכן אין טעם להיכנס לזה. מתחת למעיל יש החולצה אפורה, אבזם כסוף פה עם חגורה, תראו, אפשר ממש לראות גם מאחור את כל הדברים האלה, אם אנחנו מרימים את המעיל אפשר לראות את החגורה החומה, והדמות הזאת היא כאילו היא עצמאית גם ללא המעיל, זאת הפואנטה. המעיל עצמו יש עליו פירוט רב, אני מאוד אוהב את כל החתכים האלה שיש לו פה, אמנם המעיל בפועל צריך להיות עם יותר קריאות, משהו כזה, פה קרוע, שם קרוע, אבל בסדר, אי אפשר לעשות זה כנראה בגדלים כאלה קטנים, אבל הם כן עשו את ההפרדות האלה, אתם רואים? זה שקוף פה, כי זה ממש יציקה כזאת עם החורים. יש לו פה כל מיני כפתורי כסף שנראים ממש לא רע לדעתי. אני חושב שהמעיל עושה את הדמות במקרה הזה, וזה מאוד יפה שאפשר לעשות כל מיני דברים כאלה. גם מאחורה ישנו פירוט על המעיל, ומה שאהבתי בנוסף, את המגינים האלה שצבעו אותם בצבע חום. אני חייב לציין שהצביעה על המעיל ובכלל הדמות היא לא ממש מושלמת, אולי בראש אין ממש בריחות צבע, אבל אם אנחנו רואים את אפליקציות צבע, בגלל שהם ניסו להכניס פה סוג של לכלוך או משהו, זה לא ברור אם זה מכוון, או שזה פשוט צביעה לא הכי איכותית שבעולם. המכנס שלו גם עם כל מיני טבלטים הוא לא חלק לגמרי, שזה באמת יפה, והכי אהבתי את המגינים העצמאיים האלה, שכאשר אנחנו נעשה את הקיפול הכפול ברגל, הדבר הזה פחות או יותר יסתיר לנו את הקיפול הכפול, שזה יפה. עוד משהו שהם נכנסו פה לפרטים וזה טוב, שזה בעצם הבוסטרים שלו, ככה פה שניים ופה שניים, ובעצם הוא יכול לרחף אתם בחלל. שימו לב, הנה למשל, צביעה לא הכי מוצחת פה מאחורה, המעבר הזה הוא פשוט לא יפה, זה לא נראה כאילו זה מחובר אליו, זה נראה כאילו זה חלק מהרגל שפשוט צבו, יכלו טיפה להשקיע יותר, אבל סך הכל אני חייב לציין שאני מאוד מרוצה מהפיסול של הדמות ומהמראה שלה, גם מבחינת דמיון וגם מבחינת הצביעה. מבחינת יכולות התנועה של הדמות, הראש יכול ללכת לצדדים, למטה, ממש יפה, כי יש לו ציר כפול כזה בצוואר, אתם רואים, זה זז קדימה ואחורה וגם למעלה למטה, שזה נחמד. הוא לא ממש יכול ללכת לצדדים, אבל הוא כן יכול להסתכל לצדדים. היד. קודם כל נתקלתי פה בבעיה ביד ימין, כי המעיל הוא כל כך צמוד פה בפתח, שזה לא נתן לי לקפל את היד, אז אני טיפה משכתי ככה את המעיל למטה והצלחתי. אבל רק בשביל לא להתעסק עם זה יותר מדי, אני אראה לכם את זה הפעם על יד שמאל. הכתף יכולה לצאת החוצה, לעשות 360 מעלות. ישנו סיבוב בזרוע, קיפול כפול במרפק, אבל חבר'ה, יש פה משהו עדין מדי במרפקים האלה. שימו לב, תראו, זה איכשהו בקושי מחזיק, וזה לא שזה לא מחוזק, זה פשוט חומר גמיש, ואני נורא מפחד כל הזמן שזה יתנתק, ואני לא אוכל להחזיר את זה למקום. יכול להיות שאני טועה, אבל סך הכל זה נותן לנו קיפול די יפה פה ביד. בנוסף לזה, פרק כף היד יכול להסתובב, לעלות למעלה, ולרדת למטה, נחמד מאוד. סטארלורד יכול לרקון קדימה ואחורה בזכות ציר החזה שיש לו פה, אבל לא יותר מדי, בגלל שהמעיל מפריע לנו. טוב שהם לא ויתרו לגמרי על ציר המוט, הם פשוט עשו את המעיל חיצוני, לכן הוא עדיין יכול לעשות גם את התנועה הזאת. הרגליים יכולות ללכת לצדדים, אבל לא יותר מדי כי המעיל מפריע לנו. יכולות ללכת קדימה בצורה די יפה ואחורה. ישנו סיבוב בערך קיפול כפול
בברך מאוד קשה עם המעיל הזה להסתדר, אבל תראו איזה יופי, והמגן הזה בדיוק פה להסתיר את החלק המכוער, מה שנקרא, שיוצא אחרי כיפול כזה. במגפיים אין סיבוב, אבל הקרסול יכול לעלות למעלה למטה, ללכת לצדדים בצורה יפה מאוד, ולמטה יש לנו גם חורים של יצידות. סך הכל מבחינת יכולות תנועה, יש את כל יכולות התנועה שאנחנו צריכים, מאוד אופייני לדמויות הנורמליות, מה שנקרא, של Marvel Legends. מבחינת אביזרים, הדמות מגיעה עם הרבה אביזרים. וזה ממש נחמד, זה משהו שאני מאוד אוהב ב-Marvel Legends. יש לפעמים דמויות שמשקיעים בהם פחות, אבל בזאת ספציפית קיבלנו ממש הרבה. קודם כל, ומאוד חשוב, אנחנו מקבלים פה ראש אלטרנטיבי. הרוב הזמן הוא נמצא בלי המסכה שלו. ואני כבר רואה שבראש הזה חסר לנו מאחורי האוזן את הכפתור הקטן הזה שבעצם הופך לקסדה הזאת, שזה קצת חבל, זה סתם יכולה להיות צביעה קטנה שמוסיפה לנו את זה. אבל איך אנחנו מחליפים את הראש? עוד לא ניסיתי, אבל ננסה ביחד, פשוט שולפים, לא סיפור גדול, ולוחצים עד הקליק. יפה מאוד, פיטר קוויל, עכשיו בלי המסכה שלו, אותם יכולות התנועה בדיוק עם הצוואר והכל. מבחינת דמיון, תראו, רואים שזה סטארלורד, לא ממש רואים שזה קריס פרט. זאת אומרת, אם הייתי רואה את הדמות הזאת, את הראש הזה, לא הייתי אומר שזה הוא, אבל סך הכל, אנחנו לא נתבלבל כשאנחנו נראה אותו ככה עם כל החליפה הזאת, שזה סטארלורד. בנוסף לזה, ומאוד חשוב, אנחנו מקבלים את צמד האקדחים שלו, כמו שהיה לנו בסרט בכלל, לא רק בסרט, גם בקומיקס. זה בעצם האקדחים האופייניים לו. אגב, הזמנתי אקדח כזה של נרף, כשיגיע, אני אראה לכם. מבחינת הפירוט, האקדחים האלה סבירים בהחלט, מבחינת יציקה יפה מאוד, רואים שזה זה, רואים פה את החורים האלה שהוא אמור לתפוס ככה עם האצבעות, והשקיעו לנו פה גם בקצת זהב בשביל הפירוט היפה. בואו ניתן לו את האקדחים ונראה איך זה נראה. וואו, זה נראה ממש לא רע. אני חושב שזה ממש יפה ומה שנחמד ששתי אצבעות נכנסות פה בחלק הזה ושתי אצבעות בחלק התחתון, אני חושב שזה נראה ממש יפה, אבל לדעתי הם טיפה גדולים מדי ממה שהם צריכים. לדעתי, קצת. אם טיפה הם מקטינים אותם, כנראה שזה יכול להיות יותר טוב. יכול להיות שאני טועה. אגב, אתם יכולים לכתוב מה אתם חושבים לגבי האקדחים האלה. אבל סך הכל, הם נראים לא רע, וזה מה שחשוב, והם מוסיפים מאוד לדמות כפי שהיא תראה. כמובן שפה לסיימנו, אנחנו מקבלים עוד כמה דברים מאוד מאוד רלוונטיים. דבר ראשון, כמובן, את האוזניות, איך לא, פיטר קוויל עם המוזיקה שלו, Awesome Mix Volume 1 and 2, ותראו, פשוט שמים לו את זה ככה על הראש, את האוזניות. אני לא אגיד שזה מחזיק הכי חזק שבעולם, אבל זה נראה לא רע. בנוסף לאוזניות אנחנו מקבלים את הדבר הצהוב הזה. עכשיו, מה זה? סביר להניח שזה הכוונה לטייפ שלו. היציקה פה די מאפנה. אני משער שזה הטייפ שלו בגלל החלון הקטן הזה שכנראה שצריך להכניס לפה קלט. כמה בעיות יש עם הדבר הזה? דבר ראשון, זה לא בקנה מידה. זה צריך להיות יותר גדול, כן? קלטות הן לא כאלה קטנות ביחס ליד שלו. דבר ראשון. דבר שני, זה אמור להיות בצבע סגול. אז עכשיו חשבתי, אולי אני טועה, אולי זה לא הטייפ, אולי זה סתם הקלטת, אבל זה לא נראה כמו קלטת, לא יודע. קיצור, אם אתם יודעים מה זה, או שזה סתם פספוס שלהם, וזה אמור להיות בסגול וטיפה יותר גדול, או שאני טועה וזה משהו אחר, אני אשמח אם תכתבו את זה בתגובות. ורלוונטיות לסרט, אנחנו מקבלים את The Herb. הכדור הזה שבעצם בפנים מחזיק את אחד מאבני האינסוף, Infinity Stone. וזה מאוד רלוונטי לסרט, אגב, הוא יכול להחזיק את זה ביד. והתשובה היא כן, בזווית מאוד מאוד ספציפית. וכמובן, הדבר האחרון ומאוד יפה, אנחנו מקבלים את היד של גרוט. תראו איזה יד ארוכה זאת, כמעט באורך של סטארלורד. והפירוט עליה לא רע, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אנחנו ניכנס לזה כשנבנה את הדמות, אבל סך הכל אני משער שהדמות של גרוט תהיה יחסית גבוהה. השוואת גדלים. גובה של סטארלורד קצת יותר מ-6 אינץ'. ובהשוואה לאיירון מן מרק 6 אינץ' מדידה שלי, אנחנו רואים שהוא יותר גבוה ממנו. קצת מוזר, אם אנחנו נסתכל על Marvel Legends ככלל, אני חושב שפיטר טיפה יותר גבוה ממה שצריך, כנראה אם אנחנו רוצים להשוות לשאר הדמויות שאנחנו מכירים של Marvel Legends, אבל תכלס, פחות או יותר אותו דבר, לא כזה נורא, כן? ככה אני בחרתי להציג את סטארלורד עם המסכה שלו, עם האוזניות ועם שני האקדחים האקוניים שלו. מעניין אותי מה אתם חושבים, האם אתם בוחרים דרך אחרת להציג אותו, ואני חושב שזה מייצג אותו בצורה קלאסית שלו, כפי שהוא נראה בדרך כלל. לסיכום, קודם כל אחלה דמות, המחיר הוא 12 דולר בלבד כרגע בביג בן טוסטו. אני חושב שאני אכניס את זה קצת יותר יקר אז, אבל עכשיו זה ממש מחיר זול, אבל קחו בחשבון שאתם תשלמו על משלוח, ואם יש לכם עוד דברים להזמין, אז עדיף לעשות דברים ביחד, וככה זה יצא הרבה יותר זול. הדמות הזאת מבחינת ביצוע היא לא רעה בכלל, יש פה כל מיני בעיות צביעה, ואני קצת לחוץ מהמרפקים האלה שאולי הם לא יחזיקו מעמד, לי זה פחות מעניין כי זה יעמוד בויטרינה. אני לא יודע כמה הגומי הזה במרפקים מוכיח את עצמו, זה ממש גמיש, אגב גם היד של גרוט היא אותו דבר, שימו לב, זה חומר כזה גמיש,
מקווה שזה לטובה. לכן המליץ את הדמות הזאת קודם כל כמובן למי שרוצה לשחק איתה, לילדים, זה אחלה דמות, יש לה המון משחקיות, הוויזרים האלה, אפשר באמת לעשות כל מיני דברים, סצנות מהסרט, עם האורב, עם הראש הזה, שזה ממש ממש יפה. ולאספנים כמובן, לא שיש לנו אלטרנטיבה אחרת לדמות מהסרט, אבל האלטרנטיבה הזאת היא מצוינת, הוא נראה טוב, גם מבחינת הצביעה, גם מבחינת הפיסול, והמעיל והמסכה הזאת פשוט עושים את זה, אוקיי? הם פשוט עושים את זה בצורה ממש טובה, מה שבאמת מייחד את הדמות ועושה אותו דומה להקשיר את הבסרט, וכמובן בואו לא נשכח את שני הקדחים האיקונים שלו. אני מאוד מקווה שנהנת מהסיקור הזה, כי אני מאוד התרגשתי מהדמות הזאת, ומזה שאני מתחיל את הקף של הגרות. אם אהבתם בבקשה תלחצו לייק, לכם זה לוקח עוד שנייה אחת, אבל את הערוץ זה מקדם המון. כמובן שאם אתם לא רשומים לערוץ, בבקשה תירשמו וככה תהיו תמיד מעודכנים בסיקורים החדשים שאני מוציא, ולא לשכוח את דף הפייסבוק שלנו, Eagles Madness, ושם אתם תקבלו יותר אינפורמציה מעבר לסרטוני וידאו, גם כל מיני תשובות לשאלות שאתם שואלים. כאן היה אתכם יגאל מ-Eagles Madness, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. סטארלורד, אה? מי?